הקביעות שלו פשוט מזעזעות. הגיע אלינו חתול צעיר וחמוד עם קביעות ברגליים, בראש, ממש מפושטות בגוף שלו. זה קורע את הלב לראות את זה. עבר חוויה מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד כואבת. זה מדהים לראות איך על אף כל הכאב שהוא חווה וכל הטיפול הארוך והמסובך הזה, הוא עדיין מתלטף והוא מתוק והוא מתמסר ורק רוצה לבוא ולקבל אהבה עוד ועוד. ההחלמה דורשת המון המון אנרגיה מהגוף ויש לנו אובדן חלבון מאוד מאוד גדול במקרים האלה. ולכן אנחנו צופים פה תהליך שיקום מאוד מאוד ארוך ואנחנו נעדכן בהמשך.